ולא חזרו לאדמתם, כן? שזה פעם ראשונה בהיסטוריה של אלפי שנים שככה הכפריים האלה נעלמו. כאן חלק גירשנו, ירינו והם ברחו לעזה. היו צריכים כיתה כאן, כיתה כאן, כיתה שם, יורים באוויר אפילו לא עליהם או עליהם, והם היו בורחים כבר. הם לא היה להם מה להתגונן, וככה היה בקאופחה. הקפנו את הכפר, התחלנו לראות באוויר, וכולם התחילו לצבוח, כן, וגירשנו אותם. הנשים והילדים הלכו לעזה, לא נכנסנו לכפרים כדי להישאר שם, אלא כדי לגרש אותם. עד הבוקר לא היה אף אחד שם. הכפר היחיד שאמרתי לכם, הודג', שנשאר שלם וזה. אני אחרי כמה שנים הייתי וראיתי, עברתי שם, ואמרתי, רגע, כאן היה כפר הודג'.